לפעמים אני חושבת מה יהיה איתי כשאהיה גדולה, האם נהיה מורה, האם זה מה שאני רוצה. כי ילדה הייתי שקטה ושקופה, תחושת בדידות של נפש עצובה. לא ראו אותי, לא שמעו אותי, חלמתי להיות מישהי שונה. אז התחלתי את הדרך מלאה בתקווה, אך מהר מאוד גיליתי סערה ברוח, תסכולים, חרדות וקשיים אין ספור. לעמוד מול כיתה זה לא רק לדקלם מול הלוח. בהתחלה הייתי מורה מתוסכלת, רוצה להאמין אך לפעמים מרגישה כושלת. הילדים רוצים לדעת מביטים לי במבט שואל, ואני עם כל השאלות לפעמים בילדה שבי נזכרת. המון עבודה והקצב גבוה, לפעמים שוכחים מתי לעצור ולנשור. אכפת יותר מדי איפה שמים את הגבול, מתי אני בתפקיד מרגיש כמו כל היום. אך לאט לאט כשהזמן עובר מצאתי את הדרך, הבנתי את החלום. כל ילד וילדה עם חיוך ותמימותם, הם ראו אותי כמו שאני ראיתי אותם. כשהייתי ילדה כך הבטחתי לעצמי, אני אשמע ואראה כל ילד ונפשו אותו עולם בו רציתי לגדול. עם טוש מחיק בידי אני יוצרת אותו, היא מסתכלת אליי מהמראה, תודה ששמעת תמימותי. אני סומכת עלייך, בוטחת בליבי, אני יודעת כי את תמיד כאן עבורי. הוא גם מסתכל עם עיניים גדולות, את ראית שקשה לי מבלי שהייתי צריך לבכות. את ראית אותי גם כשהכל היה מוסתר, נתת לי את מה שהייתי צריך מבלי להגיד שום דבר. עם כל חיוך של כל ילד החלמתי יותר, האהבה שקיבלתי כמו הייתה לי לפלסטר. ואני עם כל אתגר וכל ילד וילדה לאט חיברתי לי את כל חלקי הפאזל. עכשיו אני מול המראה בחייכם, זוכרת את התהליך והדרך המורכבת, מהילדה עצובה למורה מלאת השראה. המראה משקפת לי את כל